מותר לחלל שבת דאורייתא בשביל לרפות. הרי זו רק רפואה, זו סולמנטה סגולה. אז יש. וכן הוא אומר, בשו"ת אדמת קודש, בשו"ת פרי הארץ, שספק נפשות להקל ולעשות את זה. עכשיו הוא אומר, ובאיסור אונא ואס אונא רבינו, לא צריך את הנורא דאר, תודה שקי קונוסה, אירא ערב שבת, ממש אנטי כניסת השבת, יש לו, כפוסק, כפרולמה היי. רבינו פרגונטו, וינו דה ירושלים עיר הקודש, תהנה מוצ'ו כוללים ותודוס, ודיחו אל תהנה אונה סגולה כי, דה אל סקו דה קבר רחל. און אילו רוחו, שמסמים על רדדו דה קבר רחל, זה למצבה. ותהנה, כי בסינו סל לקונסטק, ומוצ'ו ועסס פסוק, הוא יוצא הקאז'ה, כי כולם מקנאים בו, כי יש לו מוצ'ו אקסיטו, מוצ'ו כוללים ותוז זה זה, תוז זה מוצ'ו אקסיטו, תן מוצ'ו עין הרע. אם הוא לא שם את זה, גמרנו, מיד קורא לו איזה כוסר, פסה אין לו פרובלמה. וסיפור את זה סקר לו, אין שבת, לא. אין ירושלים, הוא מוציא, כי יש לו עירוב, מה לעשות? אמרתי, מי אמר לך? אומר לי, מה? זה בדוקו בנושא, פרובדו. אורל, מיזמו. אז כיוון שיש מתירים סתם ככה את הסגולה הזאת, בלי זה, וזו סגולה מפורסמת, והוא בדוק ומנוסה, וזה ייסוד הרבנה כי זה הכרמלית, אמרתי לו, מותרים לכם. כי הוא עשה לי המנסה, שאם הוא יצא ויקרא לו משהו, לא שאני פחדתי במנסה, אגיד לכם את האמת שלו, אבל מכל מקום, זה סיכולוגי, סגולה, לא, זה סגולה. מכל מקום זה... הוא יחשוב שיקרא לו משהו ולכן. ולחץ את הענף טוב. כן. זה אומר, עשה לי בכוונה, שאל אותי בדיוק לפני שבת. אור רבינו מפורסם. זה לא רגיעות כתוב על העניין הזה, זה מי אתה חושב, לא? כן. זה הבעיה שלו. מה? כן. קבוע, מחביא אותו קצת, זה לא. אז הוא אומר שזה יתמח, שאלתי אותו, זה יתמח יקמיה? אומר לי, כן. אסתה סיגורו, אסתה סירי. עכשיו, אם כן, גם לחולה של מסקנה, מותר לסעוד הרבנה. הוא אומר שיהיה מותר. אז לכן הוא מתיר לצאת לרשות ערבים בעשבים שקושרים אותם ותולים אותם לרפואה. השולחן ערוך פוסק, סימן ש"ג סעיף ט"ו, מותר לאישה לצאת בקשר שעושים לרפואה שלא תשלוט בעין הרע. השולחן ערוך. אומר, פוסק הרבית היבי אומר, מה שנהגו רבים כשמביאים את התינוק למילה, שמים עליו את עשב הרודה, להגן עליו מעין הרע, נראה שמותר לומר לגוי בשבת להביאו דרך רשות הרבים. את העשב. גם לקוצצו. להביאו, אבל לא לקוצצו. לקוצצו גם כן? מה זה? או רק להביאו. למצוא להקצוץ את זה. או אולי מקודם הוא הכין. אבל היה קצוץ מקודם. זה לא הייתה. אבל חבר רשות הרבים מזוהה. כן, לא, הוא אומר לרשות הרבים הכוונה כדי שיסעו דאורייתא, הוא לא נתן לו היתר לרשות היחיד, לרשות היחיד, שים פרה לרשות הרבים, הוא לא עשה חוכמות, מותר ישר. חולה שם בסכנה. הוא אומר שמותר. אז רואים מכאן שהוא התיר איסעו דרבנן בשביל סגולה מנוסה, כמו ערודה. ערודה זה נחשב מנוסה. מביאים פוסקים שזה דבר שפרור שזה מועיל, ככה מביאים. הוא אומר, ידוע מפורסם סגולתו לשמירה מעין רע. נשים את זה בכיס. אז הוא אומר, אז עכשיו, אחרי שהביא את זה, אני כבר לא, כתבתי לו פה הערה, קומנטריות. אז מה אתה עושה בעיות? הרי כל האיסור זה רק מראית עין, שנראה כעושה לשדים. זה רק איסור רבנן. ואיסור רבנן, אם אתה אומר זה בדוק ומנוסה, יסוד רבנן, נסתפל מצידו פרה סגולה של עין הרע, בדיוק עין הרע. אם כן, יהיה ודאי, מותר, ונעשה פה ספק ספקה. מה הספק ספקה? פודסר... שלא בונה. שמה? שלא נראה. שלא נראה, זה לא נקרא מריטיים, כי פה זה בשביל סגולה, שמים את זה על הראש וכולי, אז לא, אין מריטיים פה של השדים. ככה לא עושים לשדים. פודסר שצריך ריח טוב, ואין לזה ריח טוב, כמו שאומר לך מיועי. פודסר, אם יש אנשים, אין לשדים. שדים זה ניסית סימפרסונס. עוד מעט נביא את הראיות. ופודסר,
שבוא נגיד שכל זה לא, יש איסור, איסור דרבנן, מותר בשביל סקר, זה היה נורא. ואם יש לנו זה עוד ספק דרבנן, במקום שיש שם בלי כל זה, רק אני רק מוסיף. לכאורה, בוודאי יש מקום להתיר את זה. עכשיו הוא מביא פה בשוטה רבה. מצד השבות במקום מצורך? כן. כמו שהוא התיר בשבת. אם הוא יצא בשבת, מה ההבדל? לכאורה, לא, וכאן הוא הייתה עין, לכאורה פחות משבת. כן, זה פחות איסור חמור שלו, דקה רק אם הייתה עין, זה ספק אם זה רק אם הייתה עין. עכשיו... רבנו על הדבז, בחלק ג' סימן תו-ה', היה נשאר משהו דומה, יש אנשים שמקטירים לשדים, אבל לא בשביל לעבוד אותם, אלא הכוונה כדי שהם, להרחיק אותם ממנו. על אחד לוס. שהם ילכו ממנו. כן? אז הוא מביא אחרי כל הדברים, הוא אומר, המקטר להבריח השדים מעליו נראה זה מותר. חמיכוי, למה הוא התיר? כי זה להרחיק, להרחיק הוא יתיר לו את זה לגמרי. אז הוא אומר ככה, לקבץ השדים ולקופם, חונטר איזו פרה, איזו עסק יוסד קרה, חיה מיטה. להבריחם זה פטור אבל אסור, ואם זה בשביל מה שאתה עושה כתובת, להעביר ריח רע, זה מותר. זה אומר הרדב"ז, מסקנת הרדב"ז. למה פטור אבל אסור אם זה בדוק שמרחיק אותם ממנו? זה גם לטובה, לא? אבל זה לשדים, בחיי גם, לשדים. זה קציר שבילם, כאילו, משהו שקשור אליהם. הוא מגוזר. הקונקסיון קונה זו, זה סתם פרולמה, אתה מבין. אחר כך הוא מביא, אבל הוא אומר, אבל אם יהיה למה, כי אנשים לא ידעו אם כוונתו להבריח, כוונתו לעבוד אותם. זה הסיבה. אז זה המחסי. כן, המחסי גם. אחר כך הוא אומר שאם הבית הוא לא ריק, רק... רק בבית מלא, ריק, איזה הם עושים את זה. בבית שיש אנשים לא. כי כן, דרך המזבחים, הקטעים השדים, אתה תראה כשהוא נמצא לבדו ואין אחרים. וגם הם עושים עוד דבר, הם מוצאים את המזוזות ומוצאים את הספרים. כדי לעשות הקטורת הזאת. אם לא, זה לא מועיל. ועכשיו פה יש מזוזות, יש ספרים, וגם מה יש? הרבה אנשים. יש הרבה אנשים, יש מקום להקל עם כל התוספות שאמרנו, לפי דעתי לא היה צריך את כל התוספות האלה, מספיק תעלה כדין שאמרנו, שספק יסודו בנו. המנחת יצחק חלק דעת סמן פיבר, טרחו אונה אסולטו אסי. אנטס, קסי אולי חמיכואל, ובעוד הסמנת ישראל, יש קוסטום בלי אסי. דה איזוז אין הבודה, קודם פסטוס קומר, לפרמרה קומידה דר לא קונדוס, לסיגונדה קומידה אלוס פגלוסס טודוס, דונסטה לוס מסס אסי, אילוס מסרוס, פסה קונקדה אונו קונאונה צ'רולה, דה קונפויגו, איומו. רצית קונוס את זה? אורית כבר לא יש את הקוסטום בנו, או את הציגיר? והם עוברים ככה, קוטוס קונרופה אסי דה מסרו אסי בוניטו, והם עוברים ככה את כל האולם, את כל הסלון. אתה זוכר לך עם מאייר? לא. לא ראיתי אף פעם, אבל הבנתי מה הכוונה. זה מאוד יפה. ומאייר שמה, שמה יש את הקומידה קליינטה קליינטה. והם שמים בכל שולחן, שמים את הפונה ללבנדך. עשי את הקוסטום לדאז'וס. ההוריתא, הם שאלו את המנחת יצחק אם אין בזה בעיה שמקטר השדים. אבל לא נראה כל כך, כי כאן כולם עושים פרה בז'סה, כולם יודעים את זה פרה בוניטו, קונפואגו, איתודוס. אף אחד לא רוצה את הריח ולא את ההומו, הם רוצים את האש עצמו. יופי, שם כולם יודעים היופי. היופי זה ככה, רק נותנים. איתו אז עשו בסוף התיר את זה שם עם כמה טענות. לא, אבל יש הרבה אנשים גם, הרב אמר שאם יש הרבה אנשים זה לא בעיה. הוא מביא את הטעם הזה גם, הרבה אנשים הוא מביא בעצמו. כן, הלכה למעשה כאן, המסקנה שלו היא להתיר, רק אני אמרתי כמו שאמרתי קודם,
הוא אומר, לא טוב להאמין בדברים האלו, ולא להיכנס במושגים האלו, זה לא בריא, אדם מבלבל את הראש שלו וזה, אבל למעשה הוא מצייר. זה המסקנה. פה אמרתי לכם, אני לפי עניות דעתי, אין צורך כל כך בכל כל כך הריחות שהוא עשה פה, כי אפשר לעשות את זה כאן. עכשיו נעבור לשלב הבא. מה השאלה? בהונג קונג, זה מחשפים עכשיו. מה הבעיה? הבעיה היא כזאת. בהונג קונג, סיוסטט קרק קומפראו, אונה אופיסינה. לא, שם יש מלא. אופיסינה. אני שמעתי אנשים שראו את הפסל, וראו את הטקטורת. את הטקטורת, ממש. בתור לא, זה אמצע פגישות. לא נשיטה, זה מוזכר מוצ'ו. איפה? בכל פינה יש. פסל וטקטורת בכל פינה. אבל באופיסינה של חום גם האופיסינה. עכשיו זהו טוב, בואו, אס דוס פרגונטס כחונטו. הפרגונטה אס אסי. סושטט קרק קופרר, אי אופיסינס פרווחה. אינטונסס אי דפיסס מויאלטוס, ואי דוס אופיסינס. De este lado, de esta a frente del mar. Otro lado, frentes, edificios, jardines y todas cosas. La misma medida, la misma piso, el mismo piso, igual. Este vale 260 mil dólares a frente del mar, el otro 200, casi 30%. Más barato porque no ve el mar. Porque no ve el mar, ¿qué es el motivo? Eso tiene señal. Oficina de ver el mar tiene éxito. Más alto. Uno de no ver el mar no tiene éxito. No tiene más alto. Para este más alto, ellos quieren pagar 30% más. Así es. Pero aquí no hablamos sobre el chiste. Hablamos sobre dinero. Este asunto vale 60 mil dólares. No hablamos ahorita, también van a ser comerciantes, no, choc. La pregunta es de él, ese yudí, él puede comprar de la más caro porque los, todos que trabajan con él, empleados también, no le gusta trabajar con oficina de no tiene suerte. Ellos, es psicológico, ahora son José Luis, así es el asunto. Ellos así señalan. Ahorita le pregunta a él, el Yudín dice, yo quiero pagar, también yo quiero señalar bueno. El Yudín no necesita. Sí, no, pero los empleados. El Yudín no necesita, pero los empleados no trabajan en las oficinas, sí, claro. Sino al mar. No, va a trabajar, vale, con problema. Cara, no, sin sonrisa. Sin ganas. ¿Te dio bien? Tájate a Shelah, abate a Shem, lo queja, me sirva o tú le va. אם הקדוש ברוך הוא לא רוצה, מה הוא הפתה? גם הפרסונה, וזה לא עשיר ורסי. אין כנה בגר מס! פרגונת אל, זה לא נקרא הפוך מתמים מה שם תהיה לוקח, תמים תהיה מה שם לוקח. לסיגונת פרגונת אל עשי. תהנה לאפיסינה, אוריתה, קומפרו. איזו תהנה אונה פרסונה, הנומר דל איז פנקשוי מאסטר, כל עשי איזה פרסונה, וניר, y ver dónde están los muebles. Ah, Feng Shui se llama. Eso se llama Feng Shui. Feng Shui. Sí. ¿Usted conoce? Así dice la gente, yo no lo conozco. Que ponen la mesa de una forma, y la sala de otra forma, y la entrada en un lugar. Eso estudiar la forma como poner los muebles, tener éxito en la oficina. Con las estrellas. Él ve este aquí, ve paga, él va a decir, este mueble, moverlo a este lado. Este lado. Ahorita, si el dueño no hace, los empleados, ellos van a invitarlo, va a pagar de ellos, para de poner la cosa como dice. La pregunta es, invitarlo. Él dijo así, ¿qué hacemos? ¿Está a hacer caso? ¿Puede hacer caso? ¿O está contra? También debe ser una queja. ¿Te dio bien la pregunta? Sí. Ese es, ahorita, sobre este, necesitas saber la primera pregunta, la segunda pregunta.
פרימרו, ג'וני סיטלר, השולחן ערוך יורה דעם, סימן קופאינט, סעיף א'. חמייר, איזה סימן? קופאינט. איזה סעיף? א'. איזה חלק? יורה דעה. יורה דעה עכשיו, לא רחים. כן? אין, אומר השולחן ערוך ככה, עשיתי זה. אין שואלים בחוזים בכוכבים ולא בגורלות. לא פרגונטה חוזים בכוכבים ולא גורלות. משום שנאמר, אומר הרמה, תמים תהיה עם השם אלוקיך. תחו, הבית יוסף וכו'. וכל שכן, שאסור לשאול בקוסמים, מנחשים ומחשפים. סתם פרוהיבידו דה פרגונטר, ני קוסמים, ני מנחשים, ני מחשפים. זה נכלל עובר מזלות? רגע, כותב הרמה בסעיף ב' במה שאדם יודע שהוא כנגד המזל לא יעשה, לא יסמוך על הנס. זה נקרא לסמוך על הנס. אלא שאין לחקור אחר זה, משום תמים תהיה מה שם לוקח. הוא לא צריך לחקור, אבל אם הגיע לו, לא יעשה נגד המזל. עכשיו, בואו נעבור זה שבוע נעלו בסוף או רמה? הרמה. סניאלס, סימנים טובים. זה מותר לפי ההלכה, אסתפר מתידו או אסתפר אבידו? לפי הרמה כן. סיבור יפה. לפי הרמה כן. לפי מה שהרמה מותר. לא, לפי סוג קוסטומרי. אתה הראיה, חמדיהו הראיה. אתה הראיה, בראש השנה אתה אוכל גרנדה? נכון. אתה אוכל מנסנה קולמיאל? מה זה? זה סימנים, זה סימנים. והגמרא אומרת, סימנה מילתאי. אינטונסה זה לא איזה חידוש. כשהולכים אחרי סימנים זה מפורש. אז אנחנו לא יכולים לבוא ולהגיד, זה סתם סיפורי מעשיות. זה סימנים, זה בהלכה יש. הגמרא באוריות כתוב, אין מושכים את המלכים אל על המעיין. מננטיאל, הוא ממשיך, אגו, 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 ספרה, תמל לו סרדס, כמדו פונר, אז כמו ראה, אין סרקה דמונה מננטיאל, פרקה, פרדיסיר. אגו, אגו, מננטיאל, ספרה, תן אגו, אתה מנקי, תן אגו. אבל השני, הבן אדם שמסדר את הדייטים, זה לא סימן עליו. מה שהוא שואל, מה שאני הבנתי, הוא בודק בגורבים, הוא... כן, תן לקבל מננטיאל, כמו ראה. עוד מינוטו, סיגימוס, רגע, רגע, חכו רגע, חכו רגע. עכשיו אם כן, הנה אנחנו רואים מפורש. הגמרא אומרת, ציונו קרס עבר. סים... סיבי ו... לא, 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 איזה פה כופר, זה חמוד. קרם הרייס, מה? זה קרס עבר, מה, לא פה כופר. סיבי ויר או לא. מה, אם לא בזה קרס עבר, סיבה, תראה, אקסטרנס לנגוסי או לא. הגמרא אומרת, כמו אסי, תומה און, גז'ינה, עיוור, סי אס, אס, ודאו קומידה, סי אס את הגורדו, ואתה אלקסיטה. הנה. קרם עלי סלב? הוריות, דף יוד בית, עמוד א'. איזה, איזה זה גמרא? הוריות, דף יוד בית, עמוד א'. עזוב לי לעשות את זה. אז אומר לעשות את זה. אומר, ואונו זה פועל את הבן העיר, פעל לראות אם יש צל של צל, אבל לא עשה, זה פרנו. חלש דעתי ומיתה מזל. הגמרא אמר אביי, סימנה מילתאי. פורסתם אותי בו, בראש שעתיים בראש השנה, אז בואנו את הכומר, קרא ורוביה, קרתי וסילקה ותאבה. מהמילים, סימנה מילתא, זה משם לומדים את זה. אז אם כן סימנים, הנה הגמרא, שולחן ערוך יורה דעה, סימן קופאינט, סעיף ב', נתן, איפה? קופאינט. איזה סעיף? יופי. נהגו שאין מתחילים בבית ודלת. נהגו, למה? בית ודלת זה לא סימן המיטה. זה לא טוב. ואין נושאים נשים אליו במילוי הלבנה. לא עשה אשכנזים, מוטה ספיחה אין אסת. נו קסה, אין המיטה דלמס, יהיה... היום השם זה חור. שמעת אסת המיטה. האולמות יש חור. יש הכל סגור ויש שם איזה חור, ככה עם דומו, פותחים את הדומו. זה חלק מהמניין כבר. זה טוב. אומר הרמה, לכן נהגו להתחיל ללמוד בראש חודש, כי על פי שאין ניחוש, יהיה סימן. מפורש, יהיה סימן. מאיפה הדין מהזוהר הוא מבין? מותר לעשות סימן לטובה. אחד מהם מושכים את המלאכים.
Entonces, este del mar, שהם עשו את זה, מה? שהיו שמים תרנגול ותרנגולת לפני ה... כן, בדיוק. אם כן, סימנים מפורש כתוב שמותר. אסתה פרמטידו. אם כן, הסימן דל מר, זה לכאורה מותר לסמוך עליו. אם ככה, המקום, תודוס פנסרדס בו, אינו ברבד אומר, הירושלמי אומר, צריך למחש למה שחייש בריית. מה שהבריות תהיה להם ידע, לחוש לזה. אם כן, סימן יש. אמה, בכל העולם זה ככה? שמה? זה סיקו לא חיכו גם שם. לא, רק באורקום. רק באורקום יש את הסימן? כן. פרקסיה חוסטומרה. גם מננטיאל, זה רק כמו אין בארץ ישראל שהאמינו בזה. אם יש איזה מישהו שגר באטלנטה, ששם לא חוששים למעיין. מה קשור לעניין? ככה, זה לא מבין לו, ככה אומר הרייבי. עכשיו אמרתי, ירושלמי אומר זה תלוי בבריות. בבריות מאמינים או לא, הם גורמים לסימן. מה שהבריות מאמינים, זה גורם לסימן. אם הבריות לא מאמינים, אז זה לא סימן. צריך להיות סימן שהבריאות מאמינים. והגמרא שומעת את הסימנים האחרים שאמרו שעשו, כמו שולחן ערוך. אה, אלו זה, כולם, היה להם מקור שלהם, זה בא מעבודה זרה. רב, entonces la segula del lito rojo de Rachel, que todo mundo, muchísima gente piensa que es muy bueno, es simán bueno usarlo. אז מה נשתמש עכשיו עם זה? לא, רגע, יש מי שאומר, רמב״ם אומר שכל זה דברים בטלים, בבקשה לא לעשות, הרמב״ם מוי פוארטה. הרמב״ם דיסם, בפרק י' א' מהלכות עבודה זרה, הלכה ח' ות'. חם אליאס לוי, הקטן, דונדה. פרק י' א' מהלכות עבודה זרה, הלכה ח' ות'. אומר הרמב״ם ככה, אלו שנותנים עתים, אומרים יום פלוני טוב, יום פלוני רע, יום פלוני רבי לעשות מלאכה. שנה פלוני טובה, חודש פלוני טוב. אומר זה אסור. זה כזבים, זה כסילים. שחושבים דברי אמת ודברי חכמים מדמים ביניהם. וכל מי שעושה מן הצגנינות עם הכוכבים, ועושה כך אומר לוקה. אחר כך כותב הרמב״ם, הוא הולך נגד כל אלו, אומר הרמב״ם, אומר אחר כך, דברים אלו כולם דברי שקר וכזב, והם שייטו בהם עבודי הכוכבים הקדמונים וגויי הארצות. ואין לי ראוי לישראל שהם חכמים מחוכמים להימשך בעבלים אלו, ולא עלות הלב שתועלת בהם. כלומר, לא נחש ביעקב ולא קסם ישראל. אומר, הגויים האלה, אשר תועלת שאותם הם מעוננים וקוסמים ישמעו. כל מיני דברים האלו כזה בהם, הוא חושב שהוא אמת, דבר חוכמה, אבל התורה הסרטן, הוא חושב שהתורה הסרט, אינו אלא מן השכלים ומחוסרי הדעת. ובכלל אנשים הקטנים שאין דעתם שלמה. בעלי החוכמה או תימי הדעת ידעו בראיות ברורות, שכל הדברים שעשה התורה אינם דברי חוכמה, אלא תוהו והבל, שנמשכו בהם חסרי הדעת, ונטשו דרכי האמת. לכן התורה אמרה, תהיתי לו שנוגחה, רמה הוא חזק. אבל הרמב"ן, כל המילים הקשות האלו, הרמב"ן אומר שזה לא דבל. תשובות המיוחסות הרמב"ן כותב, הוא כותב בכמה מקומות, נכון תמיד מה שמלוקחה, אבל ברגע שתראה, ומה שאמרו שם שם הקדים, דבר ברור הוא, שהגמרא אומרת, לא לשאול בכוכבים. אבל הוא אומר, ברגע שכן שמע שהם אמרו ככה, הוא אומר שזה לא נכון שאין להם חוכמה, יש בזה חוכמה, כן? אם לא היה בזה חוכמה, מה עם כל הכישופים וכל הדברים וכל המזלות שבאמת רואים שאז... והנה, אברהם אבינו, על מה נסתכלתי בצגנינות, אברהם אבינו הסתכל. הגמרא יוצא מזה. הוא הולך להגיד כל הגמרות. הוא אומר, רב נחמן אומר, שבאו לו זה, הוא אומר, יש ראיות ראיות הרמב״ם לביא שכן יש להם ממש. רק הוא אומר, לא לחפש אותם. הרמב״ם סובר שהכל ממש, הרמב״ם אומר, יש לחוש המזלות? אין לסמוך על הנס, אם כבר אמרו לך משהו, סיידו תחילו נקוסה, קוידדו. היום היה פה מישהו, ישב פה, ודיחו עמי, היה איזה פרסונה אמיגו שלו, הלך לברזיל, הלך אצל ברוכו. הברוכו אמר לו, השנה זהו זה. שמה, הכישוף זה חזק, ענב. שמה... אתה מכיר ברזיל. רגע, ומה קרה שמה? כישופים חזקים. האמיגו שלו מת. כמו שאמר לו, הוא אמר לו את זה קודם, בסוף מת הברוכו. שמה קיבלו מהקושים.
שבאו מאפריקה, עבדים שבאו מאפריקה וקיבלו את הכישוף מהכושים של אפריקה. זה הכל הכישופים שם. אז הוא אומר, אז מהרמב"ן יש אחוז לזה. אז אם כן, לפי זה יוצא, שאם הוא אומר, אתה לא תביא את המאסטר, איך אמרת? כן, יכול? פנג שו. פנג שו. פנג שו. פנג שו. זה איזה פנג שו מאסטר, הוא אומר שלא להביא אותו. אבל אם הוא בא ואמר לעשות ככה, כן לעשות. כי זה כבר יש אחוז, כבר הוא אמר. לפי הרמב"ן. אז אם הביאו אותו, רואים כבר רוצה... וכבר אמר לעשות, כן. מעוטה לעשות. בשביל זה, בואו נלמד מה שלמדנו היום לעת התם. יש פה עוד איזה עוד דברים להגיד, אבל הגיע הזמן שטילים, אני לא יכול אחר. אז יוצא לציין כסטמוס אינטונסס, יש רמב"ם שלא לחוש לכל זה. לא להסתכל על זה, תמיד תראה שאני לוקח, רק ללמוד תורה, וזה הכל. לא לחפש אותו. אבל מי שיש לו בעיות, עין הרע או משהו כזה, הוא רואה שיש לו בעיות. אז רודה נשים בכיס, לפי הרב עובדיה מותר לחלל ליסוד רבנה בשביל זה. כי כך זה בדוק אצלו. והדברים האחרים שקצת יותר חזקים מזה, אמרנו, אתה לא מחפש. הגיע אליך ולמוד לך לחשוש דבר מסוים, צריך לחשוש. וסימן המית הזה של מר, אתה, אם אתה קונה בגלל זה ב$60,000 יותר, $60,000 זה אפשר להחזיק כולל אפילו חודשיים. מה הדין שלו? זה מותר לך לעשות את זה. מה הדת של הרב? רגע, רגע, חכם. עכשיו הפרק שלנו. אנחנו צריכים להספיק. אחרי זה גומרים, אנחנו... רוצים לדעת הדת שלנו. כן. רגע. בספרדית. שוציא אוריתא, ואמוס לקפיטולה דה נוסוטרוס. איזה פרק אנחנו? למד. למד דלת. לא, הרודה, לא. אקסטאי סקיטו, מי האיש שחפץ חיים? אוהב ימים לראות טוב. נצור לשולחן מרס, פתח את זה ביום מרמה. למה שקר לנו סטיין אבי? מה זה? בוא, מה סטנדר זה הכי? סטיין אשו דו, כמו שמי הדס למדלת? לא, פוקי עשה פסוק כספרמוסיסים. אבל כמו שמי על פרק. על פרק? סגונדה וזה תצביע על פרק. אבי לא הסתפר, סונה פסי. חכם נסתר. ולסונדו. צדיק גדול. לסונדו איזה סי. כן, לסונדו. מה... כן, פסו, היו נה היסטוריה פמוסה תוזמודו קונוסה את ההיסטוריה, דלה ויקרא רבה פרשת מצורה, פרשת את זין, צריך להציג את זה. מעשה ברוכל אחד. הראו נה פסונה דבנדר, הנה מרקדו וקנסיה. היה סבא סינה מרקדוס, היה הולך הסוידה דסרקה דציפורי, דסיקן קרק קופרר, מדיקמנטו דבידה. כולם באו, רבי אלכסנדר, וינו רבי ינאי, הדיחו אל כסס, נו נו, סטנדר נסיסיטה, נו, עשה מפורט, דיגה כס, סקו לתהילים, הדיחו מי האיש החפץ חיים, נצור לשולחן מרב, סלום מרב עשיתו. אמר רבי ינאי, תמי שום המלך דיחו, שומר פיו ולשונו, שומר מצוות נפשו. אמר רבי ינאי, תודוס מבידה, ג'וליו, אסתה פסוק מושוב אסס, לא סביא אדון זה סבא כאש או אספיקציון, לא יודע, הייתי יודע אחד הוא פשוט. אז תבינו אסתה רוכל, הדיחו עמי מי האיש החפץ חיים. תונטוס תסביא לפרגונטה הפמוסה לתונטוס מונדו, כן עובדה דיחו רבי אלכסנדר, לא דיחו נאדה, מי האיש החפץ חיים, אוהב, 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 Yo me decir varios respuestas y yo quiero saber si usted va a conocer, va a entender quién es mi respuesta. ¿Está bien? uno es así. Mi ha'is ha'fetz ha'im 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 l'rotov netzor l'shemcha meras v'adecha n'aver mirma. Es así. למצודה דוד הספיקו כי יש מי שחפץ חיים לעולם הבא. כי אין קרח חיי העולם הבא. אוהב ימים, פרה, תנר, בידה לעולם הבא. זה הספיקסון הפשוט, מצודה דוד.
dice uno de quiere vida larga, no la mamá, necesita cuidar su lengua, no hablar su mamá. Yosef Akatán, ¿entendió? ¿Qué necesita hacer? ¿Eh? Cuida su lengua, no hablar su mamá. Si usted quiere larga vida, no la mamá, ¿qué necesita hacer? Cuida su boca, nada más. לצור לשולחן מרס, אתה כאן עביר ממה. אז זה הספיקסיון, הסיפה. וינה אסת חכם אמיקסנדר ידיחו נסניור. אס פרה אסת מונדו. מדיקמת אסת פרה אסת מונדו, לא פרה עולם הבא. אונה קוסה כתומה אספירינה, ותראה לרגע מיד עולם הבא. נו. אונה טיביוטיקה, ותראה לרגע מיד עולם הבא, חם צלח. נו. פרה אסת וינה, אסת... Necesita cuidar su boca. Bien. Bien. Arihuti, a mí en esta vida. ¿Qué? Esta vida, no la mamá, va en esta vida tener larga vida. Uno. Segundo, es. Persona normal va a entender. De. No es. No hablamos aquí. En solamente cuidar su boca. Es que sur me lava, se toba, que no me feo. Uno de la vez frente a todos. Necesita cuidar su boca. Y sur me lava, se toba. No hacer cosas malas, hacer cosas buenas. Va que es el hombre lo feo. Si te tiene todos, haz tener larga vida. Vino este jajam y dijo: no, solamente cuida su boca, va a tener larga vida. Porque dijo, ¿qué dijo el Tosh al Hamera? No todo es a Pasuk. Es que novedad él dijo. Joleca la Pasuk. No necesita todos, todos. Cada uno es suficiente. Como Yeshe Fahim Katu, Nagira Kin'a, Ve'atava, Ve'akabod, Nocivita Adam. ¿Necesita los tres? ¿O suficiente cada uno solo? Con uno, suficiente uno solo. También aquí, cada uno solo va a tener larga vida. No necesitan los tres, dos cosas, sume, lava, todo. No, no, no. Uno, cada uno va a larga vida. Tercero. De todas las promesas de la Torah, hay condiciones. Si usted ya lo llama, si usted cumplió toda la mitzvot. Una persona picorosa, una promesa, no hay ningún prometo. Que no habla es la sonará. No hay prometa, no hay nada. Una persona de no poner, no tiene la chomayim, no, eso no sirve nada a las promesas. Promesas hablamos sobre personas que cumplen los requisitos. Tiene también este, ahorita los medicamentos. Yo necesito una persona inteligente, como Hamsomo. ¿Medicamento sirve solamente para personas y reyes shamayim y tzadikim o para todos? Una persona tiene, gripa. No, necesita antibiótica. ¿Sirve antibiótica solamente para tzadikim, que puso el tefilín en la mañana, o para todo el mundo? Para todos. ¿Medicamentos no? Pregunta al médico primero. ¿Puso el tefilín? Hay medicamentos. Si no, no sirve. No. ¿Usted qué es su nombre? ¿Mashem Soha? Jaim. Jaim, Arofé Shoel. ¿Usted está puso tefilín, estudia 8 horas para servir la antibiótica? Uno tiene de tefilín egoísta, ¿no? Para todos el da. ¿Qué quiere decir? Medicamentos ni tiene nada condiciones. Sirve para todos. Pensó la viana ahí. Sí, a que un juego va a dar, Jafet Jaim va a dar larga vida. ¿Pero a quién? Es este, pero con condición, de usted ya lo llamáis, de usted es tzadik, pero si usted es rasha, comer cerdo en Yom HaKippurim de Kayon Shabbat, ma, ¿gamken le da larga vida? ¿Qué? No va a dar nada. ¿Vení? Vino Rabbi Tzadik y dijo, no tiene que ver. Que sea persona, no es ya lo llamáis, es con medicamentos. ¡Sirve para todos! Y usted cuida su boca, larga vida. Este no tiene condiciones. Usted, esta persona que cuida su boca, se va a preguntar qué lógica. Lógica es pashut, es natural.
Si usted no habla su mamá, no tiene pleitos. No tiene pleitos, no tiene mala sangre. ¿Se dice? No tiene pleitos, no tiene presión. No tiene angustia. Angustia. Está alegre, está contento. Porque siempre el persona de la habla está siempre con paz. La larga vida es natural. Igual como lo dice siempre con tefilá. Tefilá es, sirve a fin una persona, no merece. A fin una persona no tiene razón con la tefilá de él. Equivoqué. Tefilá es natural. No tiene que ver ahorita, merece o no merece. Natural, tefilá, cada uno puede escuchar. O mixtaera, si, la no, hacemos las condiciones de usted. Puso tefilín de la Benutam hoy. Y después el Minjá, Jaime, ¿qué puso? El Minjá, ¿qué puso? Shimusha Rabba. No, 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 Kassá no hizo nada. Hizo tefilá, lo escuché. También aquí, en la zona va. Si usted no habla en la zona va, aunque sea usted, ¿quién es? Este que... Puede vender al mercado. Mercado va a comprar a Goim, también personas no religiosos, sirve para todos. Este que señor, este Jajam Rabbi Alexander. No, Mayer Yagir, ¿quién era primero, quién era segundo, quién era tercero? Primero es Metzudá David, ¿no? ¿Ma? Primero es Metzudá David. No, הוא רק אמר את הדין, שחפץ צעיד אחרי העולם הבא. האספיקציון זה צריך לפרש. כן. מה אתה? תלדה בשלנו. לא יכולת לו נושא. זה אני, זה שני חדות השלישי זה שלי. מה? אתה גאון אתה, אבל לא יודעת, אתה גאון... למה? גאון חדש. אריס, גאון... כדיאקת ב... מה איפה אתה אומר לך בפרהל, מה? לא, השלישי. גם אתה אומר השלישי? כן. תמיד דיסה, על פי שלושה עדים יקום דבר. הדרך של הרב. זה היה קוברות.